שבועות רייט, וויליאמס מחפש את הזריקה לסל, שתי נקודות ראשונות למכבי תל אביב, 2-0, אהול וויליאמס. דיקי ברקוביץ' מול וידאס, עכשיו ניסיון מרחוק של הווסטי בכדור בפנים. שוב שתי נקודות יתרון למכבי תל אביב, 6-4. זהו וידאס, קלה יפה. יש לו כבר 4 נקודות לוידאס, התוצאה עכשיו 14-10 למכבי תל אביב. עוד 13 דקות, 31 שניות לסיום המחצית הראשונה. אלה לחמש ביוון, הרי נראה שמשהו פשוט מאוד לא הולך למכבי תל אביב מול האלופה היוונית. אבל יש עוד זמן לתקן את המצב. ויקי ברקוביץ'. סילבר! סוף סוף קליעה יפה ללו סילבר. בסך הכל יש לו 4 נקודות. זיסמן ייכנס בעוד רגעים אחדים אל המגרש. 25-22 לזכות הקבוצה היוונית. כמה חבל מבחינתה של מכבי תל אביב. פרי מנסה לתקן. יש סל. ובשלב זה נעבור לשמיעת החדשות בירושלים. שובו אלינו ב-9:30. כאן נהיכל הספורט. 27-46 לזכות פנאתינייקוס. 14 דקות 56 שניות עד לסיום המשחק. קונדוס. מספר 4 נאבק עם סילבר. והכדור של פרי, ועכשיו ברקוביץ', אפשר לשחק מהר ולקלוע. ברקוביץ' עושה זאת, ומכבי תל אביב עולה סוף סוף ליתרון. 48-47, 12 נקודות למיקי ברקוביץ', 14 דקות, 43 שניות עד לסיום. קונדוס, קליעה יפה, זהו השחקן שקלה 32 נקודות לחובת מכבי תל אביב, משמע לסל מכבי תל אביב במשחק באתונה, ושוב יתרון בנקודה אחת ליוונים, למכבי תל אביב. דיין וויליאמס, הנה הסל שלו, 11 נקודות לאול וויליאמס, התוצאה 56-51 למכבי. קורנאוס מול מיקי ברקוביץ', ברקוביץ' שומר עליו למין תחילת המשחק. קוקולאקיס, אני רואה שהייתה שם התקדשות בין השחקנים, הרואסטי היה שם בתמונה, וזהו וידאס עכשיו, שמח במגרש. וכוחות משטרה נמצאים גם הם במקום כדי להרגיע את הרוחות. אנחנו נבדוק בעוד רגעים אחדים אם הייתה כאן הרחקת שחקן. מה שאנחנו רואים כאן את הקהל כמובן, אבל במגרש זה לא בדיוק מה שמתאים למשחק כדורסל בדרך כלל. השופט מסמן, השופט מסמן שהרחיק מן המגרש כנראה את מוטי הרואסטי ממכבי תל אביב. זהו מנהל מכבי תל אביב שמואל מחרובסקי מצד שמאל בשיחה עם קורנאוס. עד לסיום המשחק נותרו 10 דקות 40 שניות, מכבי תל אביב יתרון בין 9 נקודות 60-51, אבל הסימפוזיון הבלתי מכובד הזה נמשך במגרש עצמו. מאמן היווני מנצל את פסק הזמן הבלתי רשמי הזה. גם לרעתה של מכבי תל אביב, שלא נדבר על הרחקתו של הרואסטי, ותנופת המכבים נעצרה, הם עלו ל9 נקודות יתרון בסערה, ועכשיו היתרון ירד שוב ל7 ו... 6 נקודות יתרון למכבי תל אביב. קונדוס, הכדור בפנים, רק 4 נקודות יתרון למכבי, 69-65. ברקוביץ', חנן קרן, מיקי ברקוביץ', הפעם בפנים. מיקי ברקוביץ', כבר עם 20 נקודות, גם לא ביום הכי מוצלח שלו,
יש לו את המנה הקבועה של 20 נקודות, 71-65 לזכות מכבי תל אביב. חנן קרן, סילבר ושוב קרן. סילבר יכול לזרוק והכדור בפנים. שוב הולדה מכבי תל אביב ל-6 נקודות יתרון וללו סילבר 16 נקודות. מיקי ברקוביץ', אולסי פרי, קוקולקיס, ועכשיו היה שם מקרה של תיקול חריף ביותר, כאשר על הקרקע אני רואה את קוקולקיס, והרושם שלי שאירל וויליאמס יורחק מן המגרש כך על פי תנועות השופט, זהו אירל וויליאמס, וזה המאמן היווני, קוקולקיס על הקרקע, 75-67. ושוב יהיה פה פסק זמן בלתי צפוי, לא רשמי, כאשר מכבי תל אביב יתרון בין 8 נקודות, ואירל וויליאמס נוטש את המגרש. זהו השחקן השני של מכבי תל אביב שמורחק במהלך המשחק, קדם לו מוטי ארואסטי ועכשיו אירל וויליאמס. וקוקולקיס עדיין על הרצפה, מקבל טיפול. אלה אנשי הקבוצה היוונית. אירל וויליאמס על הספסל של מכבי תל אביב. קוקולקיס, 2 מטרים ו-17 סנטימטרים, שרוע למלוא אורכו על רצפת הפרקט. אולסי פרי. ניסיון קליעה של מי שנכנס, יורגנס, לפני רגעים מעטים. זהו, אלה שני שחקני החמישייה שיושבים על הספסל, לאחר שיצאו בחמש עבירות. עכשיו 79-71 למכבי תל אביב. עכשיו פאפה דונאיו. והכדור יהיה מן הצד של היוונים. והספסל היווני. 18 שניות עד לסיום המשחק. 81-73 למכבי תל אביב. קוקולקיס. ושוב קוקולקיס. אבל צעדים והכדור מן הצד של מכבי תל אביב. 12 שניות עד לסיום. מכבי תל אביב תנצח בהפרש גדול יותר מ-5 נקודות. 10-9 שניות, מיקי ברקוביץ' עם הכדור, לבדו מול סנדוויץ' של 3 שחקנים, 3 שניות לסיום, קרן יכול לזרוק, שנייה לסיום, נסתיים המשחק בניצחונה של מכבי תל אביב, 81-73, אם כן ניצחון בדרך הקשה, אבל ניצחון. 3 קליעות לחנן קרן. השופטים פוסקים, 3 קליעות, 3 ניסיונות יש לחנן קרן, כדי להעלות את מכבי תל אביב, ליתרון גבוה יותר מאשר 81-73. לא, שופט אחד פסק על זריקות לחנן קרן, שופט שני אמר אין קליעות והתוצאה בסיום 81-73, משמע 8 נקודות יתרון למכבי תל אביב, זה טוב יותר מהתוצאה שמכבי תל אביב השיגה כמובן באתונה מול פנת הנייקוס. בחודש שעבר ניצחו היוונים בהפרש בין 5 נקודות, 81-76, והפעם ניצחה מכבי תל אביב בהפרש בין 8 נקודות. הקבוצה היוונית מנופפת אל הקהל הישראלי. לפחות הסיום יהיה על תארת הרוח הספורטיבית. זהו קונדוס מספר 4 וקוקולקיס מצד שמאל בתמונה בולט מעל כולם. עת לסיכומים, סיכומים קצרים של אריה מליניאק.